בוקר טוב, מה שלום? קוקוויקו! יאללה, מה אתה עושה כאן? אתה יודע מה יהיה אוכל להיות היום? אתה יודע מה יהיה היום? לא. בוא, כפרה. אני לא יודע מה זה, תן לה... אוקיי. לא, יאללה. חברים, עומד להיות יום הקנדי, יאללה פלא. לא. טוב, בסדר. מה אתה רוצה? כמו שהבנתם, נראה עומד להגיד כל היום כן חברים, הוא חייב לעשות את זה. חבר עליך. דריה, תדי שיקה. אתה חייב להגיד כן, אתה חייב להגיד כן. ילד סבל מטוטל. יום הקנדי ויום... והדבר הראשון שאני באמת ארצה, אתה יודע מה אני רוצה? ארוחת בוקר, ארוחת פאר. מה ארוחת בוקר? מה זה? אתה חייב, לך תכין. שנייה, אני הולכת להכין ארוחת בוקר. הולכים. חברים, תראו איך נראה פשוט ערך השולחן. או, הנה סוף סוף הארוחה הגיעה. תראו, מרים, זה רק עוד הפק. ראית לי רק ביצה, מגניב. איזה ארוחה שולחים. ותאמינו לי, יש לי כמה שיצאת. כן. רגע. נריה, אתה יכול להביא קצת מים. כן. אני המלצר. אז ביצה, סלט, גבינה, טונה, בורקסים, זיתים, עוד בורקסים, גבינה, אתה יודע שאני לא חייב מברק לימון, גבינה. תשמעו, ארוחת מלאכית. כוס זהב. נריה, תמדוג לי מים, תמדוג לי רגע מים, שנייה. כן, אני בת... מה? אני דורש מים, נריה. מה עשית עכשיו? תגיד כן, יאללה. תקצוי, הכפית זהב, בגבר. לא בא לי מים. בא לי מסתפרים, תרים לי את זה. תרים לי את זה, קדימה. אני רוצה פה לארוחת מלאכים, בא לי כבר לאכול את הכל. רגע, מה זה? תגיד לה, אתה יודע איך לשים את זה? מה זה? זאת כפית זהב. לא, מה זה? בעיה שלך. מה? זה... אתם יודעים, אם נריה אומר לא, הוא חוטף 200 משכבות צמיחה. הוא סופר לי מתי שאני אומר לא, ולפי זה אני הולך לשכבת תמיכה. טוב, אני עכשיו הולך לשים לו תפוזים. כמה זמן להשקיע? יאללה. הנה, שמתי לך תפוזים בשבילך. וואלה דן, מעדנתי את החיים. טוב, נעבור למשהו הבא. ביי. איך עושים? נריה, בוא. אני השף באתי לשוב. זה לא נגיע. זה החבורה. אוקיי. זה כן, נריה, אני רוצה פה. רגע. סוף אתה רוצה? אתה לא תצאו. אתה שומע? אני רוצה קינוח, נריה, אני רוצה פה קינוח. תדאג, השף נריה. השף נאורי הולך להכין לך. איזה שף נאורי? אתה נאורי. זה נריה, זה המשרת שלך. אל תשמח עניינים. לא. אוקיי. בהזדמנות כזאת אפשר להגיד לכם שאנחנו, נריה ואני מאוד מכינים לכם ממש סוס מטורף. ונריה ואני מוכן, אני יותר מגיע. וכן, נריה ואני מכין לכם ממש סוס מטורף לקראת השבוע המטורף הזה שעומד לבוא. איזה חינוך לפנצ'ון אני עושה לך. וחברים, יש למה לצפות בערוץ, כי בקרוב מאוד גם יהיה ספיידרמן. הפרקים ממשיכים חברים. הפרקים האחרונים מתקדמים בהחלט, ואנחנו באמת נתקדם כמה שיותר להראות לכם את כל מה שאנחנו יודעים לעשות לכם. ואני מוכן, אני עושה. הנה זה. הנה זה. אני אקח את זה מכאן. תודה. אם אתה סתום. תגיד, אתה סתום. מה? תודה רבה באמת. מה קשה? וואו, איזה שים אותה. איזה יחד תראו, נריה מתמירה לאורי פסטל להקטבת שירות תמיכה. תנחש מה יש כאן. מה יש שם? אני מקווה שזה כאילו פיתה משוקולד רציני, רציתי אוכל אהוב על יאלי חברים. רגע, כמה יש לך כאן? 0 פסידות, איזה געזו יאלי.
טוב, נחזור. אני רוצה עוד משהו. רגע, אשמח לשתייה מרעננת כן, אני רוצה במיוחד. בכוס הדעה ואני רוצה. בינתיים אני איתם. שוקולד. ים. תשמח ליין טוב מבית לראייה. כן. מה יין? לא יין. בבקשה. נראה, אני יותר את הבריכה אחר כך. לא, ממש לא. לא. מה אתה עושה? מה אתה עושה לי? אתה עושה לי? מה אתה עושה לעזאזל? לא! כן! טוב, נחזור, שנהיה בבריכה. שנהיה זה מה שאתה חייב, את התמונה של סקוט ממך. שנהיה בבריכה, נדבר איתכם. אתה רוצה עוד כוס מים? יאללה, אתה כבר קיבלת ארוחה, קיבלת שתייה, הלכנו בבריכה, מה אתה עוד רוצה? אתה יודע, קודם כל אתה חייב לי קודם כל 18, שקיבו תמיכה. בסוף. נריה, אתה רואה שם את השלט של אסור לקפוא? הנה, אתה רואה שם? שם. כן, זה ממש קרוב. אז אתה נראה לי עומד, אתה עומד נראה לי. נו? הבריכה חבר. לא. מה? טוב, בסדר. מה אתה עושה? אין בעיה, מה לא אתה עושה? צריך, לא משכנעים. רגע, אתה ב-18, נכון? כך. אתה עומד להיות ב-24. כך. כן, בוא נראה להם, שנייה. חברים, מה רשום? טוב, 24. כך. טוב, נריה עומד אני לקפוץ. אני אחכה לך שם. טוב, אנחנו נראות את נריה קופץ. תראו אותו מחכה שם. תראו אותו, הנה הוא יורד. חברים, הנה זה קורה, אתם צריכים לקפוץ. נריה! הנה הוא חברים. הנה הוא. קובעת. טוב חברים, תראה נחזור. אשכרה נראה קפץ. הוא לא הוציא אותו, הוא לא דיבר. טוב. הוא פשוט לא שם לב אליו. אנחנו נחזור אליכם אחרי שנהיה מקולחים, כן? כן, נהיה בבית כבר, ויש לנו הפתעה נראה לי. אם יהיה לנו זמן. יהיה לנו הפתעה, טוב. וחברים, כולכם רוצים לראות אותי עושה שכבות צמיחה. אז אנחנו יותר נעשה את זה כשנחזור כבר לכיוון המסתרון של הבית. טוב, נחזור לכם, ביי. גם טוב, יאללה, רצית בריכה, לקפוץ, ארוחת בוקר, קינוח, מה עוד? אתה רואה את הנעליים האלו? אלו? כן, אלו. אני רוצה אותם. 150 שקל. אני צריך להגיד אבל כן. טוב, עד שאני אלך להביא אותם, בינתיים אתה תדבר עם הקפה, תעשה מה שאתה רוצה. אני הולך. אני גם רוצה להגיד לכם, אנחנו מתקדמים אולי נראה חטט. היי, מישהו את הפלאפון שלי? פשוט קח את זה. טוב חברים, בגלל שאני אגיד לכם ואני חושב שנראה בינתיים את העניין הנושא חצי באמת הנה. יואו, איזה שוות, תסתכלו איכות הלבנה, אני אקח את זה ליום שבת. טוב, עכשיו אתה רוצה.
אני רוצה עכשיו ללכת להופעה שהזמרים הכי, הלהקה שאני הכי אוהב, התקווה 6. אבל לפני זה, נראה שצריך לעשות לי כמה טובות. שכיבות צמיחה, 100 שכיבות צמיחה. בסוף. אז בוא נלך לתקווה 6. תקרא את הקלט של תקווה 6. בוא נלך לתקווה 6, נראה לו. תקווה קראתי. בסדר, נלך לתקווה 6. טומטם, ילד טיבש. ילד טומטם. אתה עכשיו תוסיף לי על זה? אני רוצה את התקווה 6, נו יאללה. אתה תוסיף לי עכשיו בגלל שאמרתי לך מטומטם. יש לך שקור? די. טוב. כן, אני אוסיף לך 200 שכיבות צמיחה. בינתיים, אני הולך להתארגן ללכת לתקווה 6. מיש, חיילי. טוב, אנחנו נדבר איתכם. זה קורה של התקווה. זה קורה, נראה לי אותי התקווה 6, אתה לא מאמין. אתה מתרגל. לא רואים אותי, לא רואים אותי. ויהי אור, הנה על האור. נגמרנו מהימים בשחור, אלוהים יעזור. שתבוא השמחה עלינו סוף סוף ויהי אור. אני מתחיל לראות צריכה באופק, מתחיל לנשום מחדש את החופש. אווירת סוף מסלול, התרוממות רוח וחוזק, עוצרים את הצלילה הזו לעומק. לא עוד התקפי חרדה ולא פחד אלוהים, לא עוד טראומה של יום אחד לכל החיים. הנה השמש נכנסת בין החריצים, ויהי אור עכשיו ולעולמי עולמים. יש ציוץ ציפורים שלא שמענו מזמן, חיוכים חדשים במרפסות של הבניין. הרחוב האנשים חוזרים לעצמם, המבט משנה זווית, הופ, הראש יותר מואר. משחרר את עול אשמת המצפון מהחיוך, משתחרר מהבפנים אל הבחוץ, משחרר את זיכרון השכול והכאב, שם אותו קרוב ללב. מחכה לאור הזה כבר לפני שיהיה מאוחר, קונפטי בשמיים, ריקודים בכיכר. אני אפתח את החדשות עוד פעם מחר, אין הותר לפרסום מיותר. ויהי אור, אפשר יהיה לשיר בלי להרגיש השם, להתניע חלום ישן שלא יתגשם. לוקח את האוויר החדש ונושם, הוא יתאר הכל סביבנו בעזרת השם. מתגעגע כבר לימים הטובים שיבואו, ותמיד מגיעים כאלה אחרי טוב ובואו. איזו תחושת ניצחון יום, זה יהיה זמן שעוד לא ראינו כמוהו. אז ויהי אור כי פשוט כבר מגיע, מה שהיה היה, מה שיהיה שיופיע, ואחרי מה שעברנו שיביאו גם גביע. ויהי אור נעים אוהב. הרבה מאוד. אז הנה האבק מתפזר, הרעות משתפרת, סיימנו מחזור. אם עכשיו לא נחצה, לא נוכל לעבור, זה הזמן החדש, בואו נלחץ על הכפתור. ויהי אור. ויהי אור. איזה גבר. הסרטון הגיע לסיומו, עכשיו אנחנו הולכים לראות את מה שכולם חיכיתם לו. השכיבות צמיחה. אוקיי, בואו נתחיל. נריה, האם אתה בכושר היום? לא, הוא לא בכושר. בכלל לא. בכללי לא. אוקיי, 12. 12 שכיבות צמיחה. הנה הוא עושה את זה. עד למטה, קדימה, עד למטה. 2, 3, עד למטה, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, עוד אחד לשנה הבאה, עוד אחד לשנה הבאה. 13, זה בלגן. נריה, איך היה? אוקיי, נתראה בסרטון הבא, נראה קצת תתעורר.